פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת תצווה. השבת גם בעזרת השם נקרא את פרשת זכור, הפרשה השנייה מתוך ארבעת הפרשות שקוראים במהלך חודש אדר. הפרשה שלנו עוסקת בתחילתה בנושא המנורה ולאחר מכן בבגדי הכהנים, ובעל התורים מוצא קשר בין ימי הפורים הבאים עלינו לטובה לבין המעיל שלבש הכהן הגדול. בבגדיו של הכהן הגדול במעיל כתוב: ונשמע קולו בבואו אל הקודש לפני השם ובצאתו ולא ימות. כותב בעל התורים במקום שישנם שנו ג' פעמים בתורה המילה ונשמע: האחד, ונשמע קולו בבואו אל הקודש; השני, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע; והשלישי, ונשמע פתגם המלך. מביא בעל התורים מדברי הגמרא במסכת מגילה בדף ג' עמוד ב'. אומרת הגמרא: אמר רבא, מקרא מגילה ותלמוד תורה מקרא מגילה עדיף, מקרא מגילה ועבודה מקרא מגילה עדיף. והיינו, כותב בעל התורים, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, דהיינו תורה ועבודה, דכתיבה ונשמע קולו ונשמע פתגם המלך, והיינו קריאת מגילה. ושמחתי רבה היא עלמא דעדיף פי, וגם רבה כאמר לה. מביא כאן בעל התורים במקום שמבטלים את תלמוד תורה למקרא מגילה ומבטלים עבודה למקרא מגילה, והוא מוצא לזה שני רמזים: נעשה ונשמע זה תורה, ונשמע קולו בבואו אל הקודש זה עבודה, ונשמע פתגם המלך כי רבה היא, זה היסוד של הפתגם של המלך, קריאת המגילה היא רבה, היא הגדולה מבין כולם, ולכן מבטלים גם תלמוד תורה וגם תפילה לצורך קריאת המגילה. אנחנו בעזרת השם היום נעמוד על הקשר שבין הפרשה לבין מגילת אסתר בנקודה אחת שקשורה לבגדי הכהן גדול. נתחיל בעזרת השם בקשר שביניהם, ולאחר מכן נתחבר גם אל המגילה, כפי שרבותינו מוצאים את הקשר בפרשה שלנו בין הפרשה לבין מגילת אסתר. המגילה פותחת: ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהוד ועד כוש, 27 ומאה מדינה, בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו. השאלה שנשאלת היא: מה זה כשבט? בהתחלה כתוב כשבט, משמע שרק עכשיו הוא התיישב, ולאחר מכן כתוב בשנת שלוש למולכו, משמע שהוא כבר מלך שלוש שנים. שואלת הגמרא במסכת מגילה בדף י"א עמוד ב', או שזה כשבט, הוא רק עכשיו התחיל, או שהכוונה היא לשלוש שנים שהוא יושב כבר. אומרים חז"ל שעד נתיישבה דעתו, בחלוף שלוש שנים התיישבה דעתו. במה התיישבה דעתו? משום שכבר חגגו לפניו, לפני אחשוורוש כבר חגגו את חורבן הבית, 70 שנה שחלפו מחורבן הבית ועדיין בית המקדש לא נחרב, וכבר חגג לפניו בלשצר, חגג את העניין הזה של אי הבניין של בית המקדש, והיות והוא חגג את זה, הוא מת כפי שידוע לכולם. והיות ובלשצר טעה, והוא שילם על כך בחייו, כי באותו יום שהוא הציג את כלי המקדש וחגג את החורבן, שלא נבנה בית המקדש כבר 70 שנה ומאז כביכול לא ייבנה, באותה סעודה שהוא חגג אותה כתוב שיצא יד שכתבה על הקיר מנה מנה תקל ופרסין, ובאותו לילה נהרג בלשצר. אחשוורוש רצה גם הוא לחגוג את 70 השנה שחלפו ולא נבנה הבית, רק הוא פחד שמא לא חלפו עדיין 70 שנה, אולי הוא יטעה באותה טעות שטעה בלשצר, ולכן רק בחלוף שלוש שנים התיישבה דעתו שהוא יכול לערוך את החגיגה הזאת, החגיגה הגדולה שנמשכה על פני 180 יום. מיד שואלים רבותינו: מה פתאום הוא חגג 180 יום? מה פשר החגיגה של 180 יום? אומרים רבותינו שהסיבה לכך, כי הוא במהלך 180 היום הציג את כלי המקדש, בכל יום ויום הוא הציג שש אוצרות ואין אוצר פחות מחמש. אומרים רבותינו, היות וכתוב שהוא הציג שש אוצרות, את עושר כבוד מלכותו ואת עיקר תפארת גדולתו, שש אוצרות ביום, אין אוצר פחות מחמש, אומרת הגמרא במסכת שבת, ממילא הוא הציג בכל יום 30 כלים, 30 כלים כפול 180 יום נותן לך 5,400 כלים. כתוב בספר עזרא שכל כלי המקדש היו בסך הכל 5,400 כלים. אז אם אתה כותב שבית המקדש היו 5,400 כלים,
וממילא אתה צריך להציג 30 ביום, אז זה מתחלק לך ל-180 יום. אז לכן הסעודה ערכה בדיוק 180 יום, כדי שהוא יוכל להציג את כלי המקדש. כל זה מהווה הקדמה לקראת הנושא שקשור לפרשה שלנו. בגמרא במסכת מגילה בדף י"ב דורשים חז"ל שבמשתה הזה של אחשוורוש היה אחשוורוש לבוש בבגדי הכהונה הגדולה. אומרת הגמרא במסכת מגילה, כתוב: את יקר תפארת גדולתו, אמר רבי יוסי בר חנינא, מלמד שלבש בגדי כהונה גדולה. כתיב הכה יקר תפארת, וכתיב בבגדי כהונה לכבוד ולתפארת. אז ממילא הוא לבש בגדי כהונה גדולה, וכשהוא לבש, גם רעייתו עשתה אותו דבר, שנאמר גם ושתי המלכה. דורשים חז"ל במדרש, גם ושתי המלכה אין גם אלא לשון ריבוי. מה הוא בשישה אוצרות? אף היא בשישה אוצרות. מה הוא בבגדי כהונה גדולה? אף היא בבגדי כהונה גדולה. ראיתי שהתורה תמימה שואל שאלה, הוא לא מבין איך יכול להיות שהיא לובשת בגדי כהונה גדולה, מה זה שייך אליה? אז הוא אומר שיכול להיות שהיא לא לבשה, היא רק הציגה את הכלים. כמו שהיא הציגה את כלי המקדש, את אותם 5,400 כלים, גם היא הציגה את הבגדים של הכהן הגדול, היא לא לבשה אותם, בשונה מהכהן גדול שהוא כן לבש אותם. ידוע שבגדי הכהנים האדיוטות ארבעה המה: המכנסיים, כתונת, המגבעת והאבנת, ועליהם מוסיף הכהן הגדול עוד ארבעה בגדים: מעיל תכלת, אפוד, חושן וציץ. החריג מבין כולם הוא הציץ. הציץ הוא החריג מבין כולם. כותב רבנו בחיי: הציץ איננו בגד, הציץ הוא תכשיט. כך כותב רבנו בחיי: והנה הציץ הוא מכלל שמונה בגדי כהונה, ואינו בגד, אלא הוא תכשיט. ומה שיזכירו חז"ל תמיד שמונה בגדי כהונה, תמיד הרי כתוב לך שיש שם שמונה בגדי כהונה, הם הולכים אחר הרוב, כי השבעה מהם הם בגדים שהכהן מתלבש בהם, והאחד מהם הוא תכשיט. הדברים הללו כתובים במפורש בדברי גמרא במסכת קידושין בדף ס"ו, לא ניכנס כרגע לביאור הגמרא הזו. הגמרא שם מספרת שינאי המלך הלך לכוחלית שבמדבר וקבע שם 60 כרכים, ובחזרתו היה שמח שמחה גדולה, וקרא לכל חכמי ישראל, אמר להם: אבותינו היו אוכלים מלוכים בזמן שהיו עוסקים בבניין בית המקדש, אף אנו נאכל מלוכים זכר לאבותינו. והעלו מלוכים על שולחנות של זהב ואכלו. והיה שם אחד איש לץ, לב רע ובלי יעל, וליעזר בן פוירה שמו. ויאמר אלעזר בן פוירה לינאי המלך: ינאי המלך, ליבם של פרושים עליך, ומה אעשה? הקם להם בציץ שבין עיניך, הקים להם בציץ של בין עיניו. היה שם זקן אחד, ויהודה בן גדידה שמו. ויאמר יהודה בן גדידה לינאי המלך: ינאי המלך, רב לך כתר מלכות, הנח כתר כהונה לזרעו של אהרון. לומדים מכאן רבותינו, וכך כותב המהרש"א בגמרא במסכת קידושין דף ס"ו, ששלושת הכתרים שישנם, כתר תורה, כתר מלכות וכתר כהונה, הכתר של המלכות זה כתר של מלכות בית דוד, הכתר של הכהונה זה הציץ, והכתר של תורה אלה הם תפילין. כך כותב המהרש"א, וכפי שכותב רבינו בחיי, אין הציץ מכלל הבגדים, אלא הוא מהווה כתר, הוא מהווה תכשיט. כותב האבן עזרא כאן, כדברי הדברים שאמרנו: והנה הציץ נקרא נזר, נזר מלשון כתר, וכמוהו והלב יציץ נזרו. רבינו בחיי בפרשת צו, בפרק ח' פסוק ז', מראי ששבעת בגדי הכהן הגדול הם כנגד שבעת הרקיעים. והנה בגדי הכהן הגדול הם כנגד שבעת הרקיעים, והציץ הוא כנגד כיסא הכבוד. מכנסיים לכסות בשר ערווה כנגד הרקיע שבו לבנה. הכותונת כנגד הרקיע שבו כוכב, האבנה כנגד הרקיע שבו נוגה, המעיל כנגד הרקיע שבו חמה, האפוד כנגד עפודת הרקיע שבו מעדים, החושן כנגד הרקיע שבו צדק, המצנפת שהוא עליון ברקיע בראש כנגד הרקיע שהוא שבתאי, שהוא עליון על כל השבעה, והציץ שכתוב בו קודש להשם
הוא כנגד כיסא הכבוד שהוא למעלה משיבה. בגמרא במסכת סוכה בדף ה עמוד א', דנה הגמרא איך הציץ הזה היה כתוב. הגמרא אומרת שהציץ הזה היה טס של זהב, אומרת הגמרא, ורחב שני אצבעות ומוקף מאוזן לאוזן, וכתוב עליו בית שיטין. הוא היה בנוי משתי שורות. שורה ראשונה למעלה היה כתוב עליו שם השם, ומתחתיו המילים קודש והאות למד. קודש להשם מלמטה. אמר רבי אליעזר ברב יוסי, אני ראיתי את הציץ ברומא, וכתוב עליו קודש להשם בשיטה אחת. הוא אומר שהוא ראה את הציץ ברומא, ושם היה כתוב קודש להשם בשיטה אחת. אותו דבר גם כתוב בגמרא מעילה דף י"ז עמוד ב', שהוא ראה את הפרוכת גם כן ברומא, והוא מצא עליה טיפות דם של פר ושעיר של יום הכיפורים. בדברי חז"ל, בגמרא במסכת ערכין בדף ט"ז עמוד א', בסבכים פ"ח עמוד ב', אומרים חז"ל שבגדי הכהנים הגדולים היו מחפרים על עוונות מסוימים. אומרת הגמרא, אמר רב עני בר ששון, למה נסמכה פרשת בגדי כהונה לפרשת קורבנות? לומר לך, מה קורבנות מחפרים, אך בגדי כהונה מחפרים. אומרת הגמרא, כותונת מחפרת על שפיכות דמים, מכנסיים מחפרים על גילוי עריות, מצנפת מחפרת על גסי הרוח, אבנת מחפר על הרהור הלב, חושן מחפר על דינים, האפוד מחפר על עבודה זרה, המעיל מחפר על לשון הרע, והציץ מחפר על מעשי עזי פנים. בציץ כתיב והיה על מצח הארון, ובעזות פנים כתיב ומצח אישה זונה היה לך. מצח זה כינוי לעזות פנים, אנחנו אומרים גם בבידויים, על חטא שחטאנו לפניך בעזות מצח. המצח זה ביטוי לעזות פנים, כשבן אדם משקר בלי להתבייש, אומרים עליו שהוא משקר במצח נחושה. הביטוי לעזות פנים הוא ניכר על המצח. הנושא של הציץ הוא נושא ששווה שיעור בפני עצמו, אבל אנחנו היום רוצים להגיע ממנו אל החשברוש ולעשות להבין מה הקשר שיש לנו בין המגילה לבין בגדי הכהן הגדול, מה שהחשברוש לבש אותם. רק נביא עוד שני מקורות, האחד מהם קשור לפורים, השני לא קשור. נתחיל בראשון שלא קשור לפורים. בפרשת מטות מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו ללכת ולנקום את נקמת השם במדיין. משה רבינו לא הולך, הוא שולח את פנחס בן אלעזר, יש לו הכרת הטוב למדיין, היות והוא גדל שם. הוא גם אומר לפנחס בן אלעזר, אתה יכול להתנקם מהם, לך יש איתם עוד חשבון ישן. הם הרי מכרו את הסבא שלך, את יוסף, והמדנים מכרו אותו מצרים, מה כתוב בפסוק, לך תנקום את נקמת הסבא שלך. יוצא פנחס בן אלעזר, יוצא למלחמה, הוא יוקח איתו את כלי הקודש וחצוצרות התרועה. מה זה חצוצרות התרועה? אומרת הגמרא, אלו שופרות. ומה פירוש הדבר כלי הקודש? כלי הקודש, אומרים חז"ל בגמרא במסכת סוטה דף מ"ג, זה הארון והלוחות שבו. הארון עם הלוחות, אלה נקראים כלי הקודש על פי דברי גמרא במסכת סוטה. יש מחלוקת אם זה אותו ארון שהיה בבית המקדש או במשכן, הוא הכוונה לארון העץ שעשה משה רבינו, זה נושא בפני עצמו. במדרש תנחומה, על הפסוק הוא כלי הקודש, דורשים חז"ל כלי הקודש זהו הציץ, שעליו כתוב קודש להשם. אמר להם משה לישראל, בלעם הרשע עושה כשפים, הוא פורח ומפריח לחמשת המלכים. אמר משה, תדע לך, הבלעם הרשע יש לו יכולת להעיף אנשים באוויר. הוא יודע איך להגיד שם המפורש, הוא יודע להגיד שמות, ועל ידי שהוא יגיד את השמות, הוא יודע להפריך את האנשים באוויר. היות והוא יודע להפריך את האנשים באוויר, אתה תצטרך לקחת כלים מסוימים, שהכלים המסוימים האלה ימנעו מהם לעוף באוויר. אומר המדרש, אמר להם משה לישראל, בלעם הרשע עושה כשפים, הוא פורח ומפריח לחמשת המלכים. הראו לו את הציץ ששמו של הקדוש ברוך הוא גלוף עליו והם נופלים לפניכם. תדע שכן כתיב את מלכי מדיין הרגו על חלליהם ואת בלעם בן באור. כדברים האלה כותב רש"י בפרשת מטות, פרק ל"א פסוק ו', הוא כלי הקודש, זה הארון והציץ.
שהיה בלעם עמהם ומפריח מלכי מדיין בכשפים, והוא עצמו פורח עמהם. הראה להם את הציץ שהשם חקוק בו והם נופלים. לקח על חלליהם במלכי מדיין שנופלים על החללים מן האוויר. עד כאן דברי רש"י בפרשת מטות. על פי דברי רש"י, מה שרש"י מביא את התנחומה, השתמשו בציץ כדי לנטרל את הכוח שהיה ביד בלעם להפריח אנשים באוויר. במדרש ילקוט שמעוני, פרשת מטות, או תשפ"ה, בסוף הקטע, מביא ילקוט שמעוני דבר נורא. כיוון שראה בלעם הרשע את פנחס, בלעם הרשע ראה שפנחס מגיע והוא הבין שפנחס הולך להרוג אותו, עשה שתי זרועותיו כשתי לוחות אבנים. הוא עשה את הזרועות שלו כמו לוחות אבנים, והיה פורח ועולה למעלה, מפני שהוא משתמש בשם המפורש. בלעם הרשע השתמש בשם המפורש והתחיל להמריא. אף פנחס, כיוון שראו פורח ועולה, עלה הוא אחריו. עשה שני זרועותיו כשני לוחות אבנים, והיה פורח ועולה אחריו, עד שמצאו עומד ומשתתח לפני כיסא הכבוד. בלעם עומד עם השם המפורש, הגיע עד כיסא הכבוד, עומד ומשתתח לפניו. נתן עליו פנחס את הציץ, תפסו והורידו, הוביו לפני משה, דנו בסנהדרין והרגו, שנאמר ואת בלעם בן בעור הרגו בחרב. עד כאן דברי המדרש, באמצעות הציץ הצליחו להתגבר על בלעם, שבלעם השתמש בשמות המפורשים כדי לפרוח באוויר. ישנו מדרש נוסף שקשור לציץ, וכאן אנחנו מתחילים להתחבר אל ימי הפורים הבאים עלינו לטובה. המדרש הזה מופיע במדרש בשיר השירים, פרק ז', פסוק ט', פרק ז', פסקה ט'. ידוע לכולם, המדרש מתחיל, אלה בתמר אוחזה בסנסיניו, מדבר כאן המדרש על חנניה, מישאל ועזריה, כל הסיפור שהיה איתם, שהם מסרו את נפשם למות על קידוש השם, הם לא רצו להשתחוות לצלם בימי נבוכדנצר, הם הלכו לשאול את הנביא, האם יעמוד להם שימסרו את הנפש, הם ינצלו, והקדוש ברוך הוא אמר לו, תגיד להם שהם לא ינצלו, אבל אני אומר לך שאני אעשה להם נס, והם ינצלו, והם הלכו ומסרו את הנפש שלהם, וכפי שידוע הסיפור, הם יצאו, נחלצו מתוך כבשן האש. מספר כאן המדרש, לאחר הנס הזה, שהיה לחנניה, מישאל ועזריה, ניסה נבוכדנצר לפתות את דניאל, שהשתחווה לצלם. דניאל היה אחד היועצים שלו, אחד היועצים של נבוכדנצר, הוא גם היה פותר החלומות שלו, והוא ניסה לפתות את דניאל שהשתחווה לצלם. ורבנן אומרים, כמה הווה נבוכדנצר מפתהו לדניאל ואומר לו, לט אצגד לצלמה דרידה לי ואית לממשה, למה אתה לא משתחווה לצלם שיש לו כוח לרדות, הוא צלם עם כוחות ויש לו ממשות. הכוח הזה לא סתם צלם כמו כל הצלמים, סתם פסל שלא עושה כלום. אמר לי, תא חמי, מה הוא עביד? ואת מן גרמך אצגד לי. בוא ותראה, אומר לו נבוכדנצר, תראה פעם אחת את הצלם הזה, תראה מה הצלם הזה יכול לעשות, אני לא אצטרך להשפיע עליך כלום. אתה לבד תלך לעבוד אותו. מה עשה אותו רשע? מה עשה נבוכדנצר? הוא הרי החריב את בית המקדש, לקח את כל האוצרות של בית המקדש, לקח את הציץ של הכהן הגדול, והכניס את ציצו של גאון גדול ונתנו לתוך פיו של צלם. לקח את הציץ של הכהן הגדול והכניס אותו בתוך הפה של הדמות האנדרטה שהקים נבוכדנצר. קודם לכן מספר כאן המדרש שהאנדרטה של נבוכדנצר הייתה בגובה של 60 אמות גובה, למעלה מ-30 מטר גובה, 10 קומות גובה בניינים, ו-6 אמות רוחב היה הצלם הזה של נבוכדנצר, האנדרטה הזו. הוא הלך נבוכדנצר, הכניס בתוך הפה שלו את הציץ, והיה הציץ הזה מדבר. כינס נבוכדנצר כל זני זמרה, והוא מקלצין קדמוי. הוא כינס את כל התזמורות שיש לו, כינס אותם מסביב לצלם, והם היו שרים מסביב לצלם. והוא אומר, הצלם עצמו היה מדבר ואומר, אנוכי השם אלוקיך. הצלם היה מוציא את שם המפורש מהפה שלו, הוא היה מוציא את שם השם מהפה, והוא היה אומר כביכול על עצמו, אנוכי השם אלוקיך. כיוון דחמה דניאל כן,
דניאל ראה את הדבר הזה, שהצלם הוציא את השם מתוך הפה, אמר לי, לתת יייב לרשותה למיסק ולמינשק הדנצל מדידה חלפו מי, לא תיתן לי רשות ואפשרות לתת לצלם הזה נשיקה על הפה? אמר לי, ולמה על פומי? למה לא תנשק אותו ביד? כדרכם שמנשקים אנשים חשובים, מנשקים אותם ביד, לא על הפה. ידוע שאחד הרבנים נסע לחוץ לארץ, אחד לאסוף כסף. אז אחד שואל אותו, נו, איך היה שם? הוא אומר, תראה, פה נשקו אותי הרבה, פה לא קיבלתי כלום. טוב, בכל אופן אומר לו, למה אתה רוצה דווקא בפה? תנשק אותו על היד, מה פתאום בפה? אמר לו, ולמה על פומי? אמר לו, דעותיים משתאה. הצלם הזה מדבר דברים של טעם. דברים של טעם הוא מדבר. נתן לרשות. נבוכדנצר נתן רשות לדניאל, ועלה למעלה על הצלם. הוא סליק מיסלק. הוא עלה, טיפס למעלה 30 מטר גובה על הפה של הצלם, עד הראש של הצלם. הוא ניגש לציס והשביע אותו. אמר לבשר ודם אני. ושלוחו של הקדוש ברוך הוא אני, ייזהר שלא יתחלל בך שם שמיים, וגוזר אני עליך שתבוא אחריי. הוא גוזר על הציץ שיצא מתוך הפה של הצלם ויבוא אחרי דניאל. בא לנשקו והוציא בלעו מתוך פיו. הוציא את הציץ מתוך הפה של הצלם, ועכשיו הצלם הפסיק לדבר. כל מה שהוא אמר אנוכי השם אלוקיך זה כתוצאה שיש לו ציץ בתוך הפה. אין לו ציץ, הוא לא יכול לדבר. הפסיק הצלם לדבר. מסביב נמצאים כל התזמורות שקראנו קודם שמנגנים לכבודו. פתאום רואים, הוא לא מדבר. אם הוא לא מדבר, מה יש לשיר לו? אם הוא מדבר, יש מה לשיר. אם הוא לא מדבר, בשביל מה לשיר? הם רואים שלא עביד כלום, הוא לא עושה כלום. באותה שעה הקדוש ברוך הוא הביא רוח, הפילה את הצלם. כיוון שהצלם נפל, כל הצלם נשבר לחתיכות, אומר המדרש. כל אחד מהרבה האנשים שעמדו מסביב לצלם, לקחו חתיכה מן הצלם, הלכו איזה מזכרת ותלו את זה על הראשים של הכלבים והחמורים שלהם. למה? הם היו מראים את זה לכולם, ואומרים, אתון חמול למה הבינן צגידין. בואו תסתכלו איזה טמבלים היינו, שהשתחווינו פעם לדבר הזה שנפל על ידי רוח. הם עשו צחוק מהפסל הזה. לקיים מה שנאמר, זה מה שאומר הנביא, קרא בל, קורס נבו, היו עצביהם לחיה ולבהמה. עד כאן דברי מדרש בשיר השירים שמדבר על הצלם של נבוכדנצר. מה כל זה קשור אלינו? כיצד זה מתקשר לפורים? עכשיו בעזרת השם נתחיל לדבר על המגילה, ולקראת סיום הדברים נוכל להבין מה הקשר שלנו עם הציץ של נבוכדנצר, מגילת אסתר והבגדים של אחשוורוש. התחלנו בהתחלת השיעור, הבנו שאחשוורוש החליט לעשות משתה בחלוף 3 שנים, לאחר שהוא ראה שבית המקדש לא נבנה, והוא בדק ועשה על פי חשבונו, אומר בלשצר טעה, אני לא אתה, על פי חשבונו כבר חלפו 70 שנה, והוא עושה משתה. למשתה הזה הוזמנו כל תושבי שושן הבירה בשבוע האחרון. בשבוע האחרון למשתה הוזמנו כל תושבי שושן לבוא למשתה, וחז"ל אומרים שלשתייה למשתה הזה לא היה כפייה לבוא. הוא לא רצה לקפות אף אחד לבוא כדי שלא יוכלו לטעון אחר כך שהם באו בכפייה. אמר אחשוורוש, אם אני אכפה עליהם לבוא והם יעברו עבירות במשתה, לא תהיה עליהם תביעה. למה? כי כבר הקדוש ברוך הוא אמר לעוזה השר של מצרים, בשעה שהשר של מצרים אמר לקדוש ברוך הוא, למה הללו טובים בים והללו עוברים? הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. אמר הקדוש ברוך הוא לעוזה השר של מצרים, הם עושים מאהבה והללו עושים מיראה. משמע שמי שעושה מיראה אין עליו תביעה. אם אין עליו תביעה למי שעושה מיראה, אמר אחשוורוש, אם אני אכפה עליהם לעשות לבוא למשתה, הם יגידו שכפו עליהם, ואז לא תהיה עליהם תביעה. ולכן, והשתייה כדת אין אונס, לא אנסו אף אחד לבוא למשתה, מי שרצה בה. אומרים חז"ל, והשתייה כדת אין אונס, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו, לעשות כרצון איש ואיש. מה זה כרצון איש ואיש? אומרים חז"ל, שני אנשים, איש זה לשון חשיבות. בכל שושן הבירה היו שני אנשים חשובים, המן הרשע ומרדכי היהודי.
שניהם נקראו במגילה בשם איש. המן נקרא איש צר והויב המן הרע הזה, ומרדכי נקרא איש יהודי היה בשושן הבירה. כתוב בפרקי דרבי אליעזר שעל המשתה של אחשוורוש היו אחראים איש ואיש, מרדכי והמן. המן היה אחראי על פינת הטריפות, ומרדכי היה אחראי על פינת הכשרות. הוא נתן את ההכשר, כתוב בפרקי דרבי אליעזר, מי שרצה אוכל כשר, מרדכי סיפק לו את זה. בספר כל אליהו, כל יהודה של הרב צדקה בעמוד צדיק וב, שואל הרב צדקה שאלה עצומה. 18,500 איש הלכו למשתה, כך כתוב בחז"ל. באו לשאול את מרדכי האם ללכת למשתה, ומרדכי אמר לא ללכת. 18,500 איש סירבו להוראה של משה רבינו והלכו למשתה. כן, הלכו למשתה. סירבו להוראה של מרדכי והלכו למשתה. הם הלכו למשתה ואכלו על פי הדעה שהיה שם אוכל כשר, שמרדכי נתן את ההכשר. אם הוא נתן את ההכשר, אז האוכל היה כשר. שואל הרב צדקה, אז מה הייתה הגזירה של להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים? אם האוכל היה כשר והכל התנהל שם כדת, אז הלכו למשתה של אחשוורוש. אז מה באה הגזירה של להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים? השאלה הזאת זו שאלה שהגמרא מביאה, ששאלו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי את רבי שמעון בר יוחאי. מפני מה נגזרה גזירה להשמיד, להרוג ולאבד? כך שואלים תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי את הרבי. אמר להם, אמרו אתם. למה הוא אומר להם להגיד? אם הם שואלים מפני מה גזירה, הם הבינו שיש כאן גזירה. רק הם שואלים מה הסיבה? אמר להם, קודם תגידו מה אתם מבינים. אמרו לו, אנחנו מבינים, מפני שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, אם בגלל זה שרק תושבי שושן תהיה גזירה, רק הם היו במשתה, למה יש גזירה על כל 126 מדינות נוספות? אמרו לו, נו תגיד אתה, ואז הוא אמר את הסיבה שלו. אומר הרב צדקה, אליבא דתלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, הסיבה שהיו במשתה של אחשוורוש זו סיבה מספקת להשמיד, להרוג ולאבד. כך הבינו התלמידים של רבי שמעון בר יוחאי. רק רבי שמעון בר יוחאי אומר להם, אם ככה, רק תושבי שושן צריכים להרג. אומר הרב צדקה, מה פתאום? בוא ניכנס לראש של תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי. למה אליבא דשיטתם נאמר שזה רק תושבי שושן? למה רק תושבי שושן מגיע להם עונש מיטה על מקום כזה שהם השתתפו בסעודה? אומר הרב צדקה ביור נפלא. ובתוספת לזה, אפשר להביא לזה ראיה מדברי מהרשו נפלא. אומר הרב צדקה, ישנה גמרא במסכת עבודה זרה בדף סמכי. מספר את הגמרא סיפור. רבא הלך להביא דורונות מתנה לאחד משרי המלוכה. לשר הזה קראו בר שישך, זה היה השם שלו, אחד משרי המלוכה. הוא הביא לו את המתנה ביום עידם. יום עידם זה יום הגינוסיה שלהם, יום של חגיגה של הגויים, כששם בגמרא כתוב שאסור להביא מתנה לגוי ביום עדו. אם אתה מביא לו ביום עדו, הוא מודה לצלם שלו. אז אסור להביא לו את זה ביום עדו, שלושה ימים לפני ושלושה ימים אחרי. בכל אופן, הוא מביא לו את זה, ואז שאלו את רבא, איך אתה עושה את זה? איך אתה מביא לשר הזה מתנה ביום עדו? אמר להם, אני מכיר את הברשישך הזה, הוא לא מאמין בשום עבודה זרה, הוא מאמין רק בדולר. לא מאמין, הוא מאמין בכסף. הוא לא מאמין ביום הגימנוסיה הזה, אין לו שום קשר ליום הגימנוסיה. הוא נמצא שם, הוא חוגג, כי זה היום יום חופשה, אבל לא שהוא מאמין בזה. לכן הבאתי לו מתנה. נכנס אליו רובה, מוצא אותו בתוך בריחה של מים, עשויה ממי ורדים. ג'קוזי של בוסם, יושב בתוך בריחה של בוסם, ומסביב כל התואבות שבעולם נמצאים מסביבו. והוא נהנה, יושב בתוך הג'קוזי ונהנה. הוא שואל את רובה, תגיד לי, ייתכן דבר כזה, הוא שואל אותו, שאתם בעולם הבא יהיה לכם כזה הנאה כמו שיש לי פה? אומר לו רובה, בעולם הבא יהיה לנו הרבה יותר הנאה ממה שיש לך פה. אומר לו, מה יכול להיות יותר טוב מזה? ג'קוזי, מי ורדים, כל התואבות מסביב, ווס קיין שם בסר שואל, ווס זה יכול להיות יותר טוב, הכי טוב שבעולם. אומר לו רובה, תשמע, אתה כולך יושב בתוך הג'קוזי, אבל את כולך רועד מפחד. הוא אומר, אני רועד מפחד? זה שאתה רואה שזה רוקד זה מהג'קוזי. זה לא מפחד. הוא אומר לו, לא, אני אומר לך, אתה מבפנים מפחד. הוא אומר, לא נכון, אני לא מפחד.
אומר לו רובי, אני אומר לך, אתה לא יודע, אתה רועד מפחד. אומר לו, ממה? מאימת המלך עליך. אתה שר במלוכה, כל הזמן אתה רועד, מה המלך יגיד לך? אתה לא מסוגל ליהנות, אל תספר לי סיפורים שאתה נהנה פה. אתה יושב בתוך מים, נהנה, בי ברדים, כל הזבל של העולם מסביבך, ואתה מספר לי שאתה נהנה, מבפנים אתה רועד מפחד. לא נכון, אומר לו בר שישך. הדאחי ואחי, אומר את הגמראות שמדברים, נהנה, לא נהנה, מפחד, לא מפחד, הגיע שר מהמלוכה. אומר לבר שישך, צא מהר, אומר לו, המלך רוצה אותך. טרח, יצא מתוך הג'קוזי, רץ מהר מתלבש. אומר לו רובי, נו, אמרתי לך, נכון? אני צודק. אומר לו בר שישך, אתם היהודים יודעים הכל. אתם יודעים הכל, אין עליכם היהודים. מה אני אברך אתכם? כך אומר בר שישך, הגעת ברוך השם. הוא נהיה מקובל. מה אני אברך אתכם? שמי שרוצה להזיק לכם, שתצא לו העין. ככה אומר בר שישך לרובה. רובה שומע ברוכה, אומר לו, אומן! ויצא עינו של בר שישך. כך מספרת הגמרא, מסכת סנהדרין, מסכת עבודה זרה, דף סמכי. גמרא נפלאה ומתאימה כל כך לדברים שהרב צדקה מביא. אומר הרב צדקה, מה כתוב כאן בגמרא? אמר רובה לבר שישך, אם יש עליך אימת מלך, אתה לא מסוגל ליהנות. בוא ניקח דוגמה. אדם, יש אדם נהנה לאכול שוארמה. יש אנשים כאלה. אוהבים לאכול שניצל. מביאים להם שניצל עם לפון חמוץ, אומרים להם, בוא תאכל. הוא מגיע לחנות בחזרה, מביא לו את השניצל לאכול. יש לו שני פקחים של מס הכנסה בחנות. הוא נורא אוהב שניצל, הוא מביא לו לאכול. הוא אומר לו, בוא תאכל, זה טעים. הוא אומר, טעים, אומר, תראה מה יש לי פה ממול. איבדתי את הטעם, הוא אומר. אין לו כרגע שום טעם. ברגע שבן אדם מפחד ממשהו, הוא לא נהנה מכלום. אין לו שום הנאות. אדם יכול להנות כשהוא לא מפחד. אדם מפחד, נמצא במצב של פחד, הוא לא מסוגל להנות. אומר הרב צדקה, אם אמרו תלמידה של רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה נגזרה עליהם מיתה? על מה הם מתו? מפני שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. איך יהודי יכול להנות? אם כתוב בגמרא שהם נהנו, מה פירוש הדבר? שלא הייתה עליהם אימת מלך. הם שכחו מהקדוש ברוך הוא. אם הייתה עליהם אימת מלך במשהו, הם לא מסוגלים להנות. איך אתה יכול להנות כשמציגים לפניך את כלי המקדש? כשהחשברוש יושב עם בגדי הכהן גדול ואתה עוד נהנה? אם אתה נהנה, פירוש הדבר שאין עליך אימת מלך. עד כאן דבריו של הרב צדקה, דברים נפלאים. להוסיף על דבריו, רעיון נפלא שאומר המהרש"ו. המהרש"ו במקום אחר, במסכת חולין, בקוף למדבו, מביא המהרש"ו על דברי הגמרא, אסתר מן התורה מניין. אומרת הגמרא, אסתר מן התורה מניין, שנאמר, ואנוכי אסתר אסתיר. אז כולנו מסבירים את זה, ואנוכי אסתר אסתיר, פירוש דבר, זה אסתר מן התורה. התקופה של האסתר פונים, זה היה בתקופתה של אסתר. אומר המהרש"ו בדיוק להפך, אסתר מן התורה מניין, מה היה התביעה בדורה של אסתר? האסתר האסתיר היה של אנוכי, אנשים שכחו שיש אנוכי השם אלוהיכו. מי שהלך למשתה, אומר המהרש"ו, שכח את האנוכי. אסתר מן התורה מניין, איפה יודעים את המושג על מה נענשו בדורה של אסתר? אנוכי אסתר אסתיר, הסתירו את האנוכי. אם הלכו למשתה והיו מסוגלים להנות במשתה, פירוש הדבר שהסתירו את האנוכי. כך מבאר הרב צדקה את הנושא הזה של... מה? כך מבאר הרב צדקה את הרעיון הזה של ההנאה מסעודתו של אחשוורוש, ובתוספת לכך דבריו של המהרש"ו, באנוכי אסתר אסתיר. לאחר ההקדמה הזאת נוכל ללכת לדברי שלב נוסף בביאור הסוגיה שאנחנו עוסקים בה. בפרק ב', לאחר שבשתי המלכה מסרבת לבוא בדבר המלך, והמלך רוצה לראות אותה בצורה מיוחדת, והיא נענשה במידה כנגד מידה, כמו שכתוב בחז"ל, היא מסרבת לבוא, והמלך מוציא אותה להורג, כמו שנותנים לו העצה כל היועצים שלו. בפרק ב', נבחרת אסתר המלכה לביתו של אחשוורוש.
וחז"ל בגמרא מביאים מכאן ראיה שהקדוש ברוך הוא לא מביא מכה על האדם, אלא אם כן הוא בורא לו את הרפואה קודם. כי הרי פרק ג' זה עלייתו של המן, עוד לפני שהמן עולה לגדולה, הדבר ראשון, ממנים את אסתר המלכה להיות מלכה. אחר הדברים האלה, פרק ג', אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן עמדת האגגי וינשאו, וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו. וכל עבדי המלך, אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך. כל מי שנמצא שם, עובר ליד המן, משתחווה לו. למה? כי ככה המלך ציווה. אז מי שעובר לידו צריך להשתחוות. ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. המילים הללו לא מובנות. כאן היה צריך כתוב, כל מי שעובר בשער המלך קורע ומשתחווה להמן, ומרדכי לא קרא ולא השתחווה. אם אתה אומר הוא לא יכרע ולא ישתחווה, אתה מדבר על דבר עתידי. הוא לא יכרע ולא ישתחווה. אתה מדבר שכולם משתחווים והוא לא קורע. אז איך היה צריך להיות כתוב? כל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא קרא ולא השתחווה. כאן אומר לו יכרע ולא ישתחווה, גם לעתיד הוא לא ישתחווה. מה כאן נוסח ההודעה הזאת? ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? למה אתה עובר את מצוות המלך? כולם משתחווים. זה הרי אין איסור להשתחוות לאדם. אברהם אבינו השתחווה בפני עם הארץ, בפני חטא. כתוב ששליחיו של המן שלחו למרדכי ואמרו לו, אתה, למה אתה לא משתחווה? הסבא שלך, יעקב אבינו, השתחווה בפני עשיו, אז למה אתה לא משתחווה? התשובה שנתן להם מרדכי, הוא אומר, הסבא שלי יעקב השתחווה, אבל האבא שלי לא השתחווה. כי אני צאצא של בנימין, ואם אני צאצא של בנימין, אני עוד לא נולדתי כשכולם השתחוו. ולכן הסבא שלי השתחווה, אבא שלי בנימין לא נולד עד. אם הוא לא נולד, אני לא משתחווה. והיא כאומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם, ויגידו להמן לראות היעמדו דיבי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. בחז"ל מסבירים את כל הפסוק הזה בדו-שיח שהתנהל בין שליחה של המן לבין מרדכי. בחז"ל כתוב שהמן, מלבד זה שהוא מונה למשנה למלך, והוא ידע שכולם יכבדו אותו וישתחוו לפניו כמצוות המלך, הלך המן והלביש על עצמו צלם, הלביש על עצמו פסל. וכל מי שהשתחווה אליו, השתחווה גם בעקיפין, גם לצלם. מותר, אסור, זה כבר דיונים, תוספותים מדברים על זה, פסחים, עבודה זרה, כתובות, רבותינו מדברים, זה הכל קשור לאנדרטה של נבוכדנצר. רבנו תם אומר שמותר להשתחוות לאנדרטה, כיוון שזה לא פסל. כל הדיונים ההלכתיים לא ניכנס אליהם. בכל אופן, הוא הלך והלביש על עצמו צלם, הלביש על עצמו פסל, וכל מי שהיה משתחווה לו, היה בעצם משתחווה גם לצלם שנמצא על המן. באו השליחים של המן למרדכי ושאלו אותו, למה אתה לא משתחווה? גם אברהם אבינו השתחווה לפני בני חטא, למה אתה לא משתחווה? אמר להם מרדכי, אני לא משתחווה כיוון שלהמן יש צלם על עצמו, ואם יש צלם על עצמו אני לא יכול להשתחוות לו. זה לא בגלל שאני לא משתחווה לבן אדם, אני לא יכול להשתחוות לצלם שנמצא על המן. הגיעו לפשרה שהמן יוריד את הצלם, אם הוא יוריד את הצלם, אז מרדכי ישתחווה לו. אם הוא יסכים להוריד את הצלם, אז מרדכי יסכים להשתחוות לו. הולך המן ומוריד את הצלם. זה מה שכתוב כאן בפסוק. ויגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי. מרדכי אמר, אם תוריד את הצלם, אני משתחווה. הוריד המן את הצלם, עובר מרדכי, ולא משתחווה. מה זה, למה אתה לא משתחווה? כי יגיד להם אשר הוא יהודי. אחרי שהוא כבר הוריד את הצלם, אומר, נו, עכשיו תשתחווה. אני לא משתחווה. למה אתה לא משתחווה? אני יהודי. זה לא ידעת לפני שאמרת להוריד את הצלם. בשביל מה אמרת לו להוריד את הצלם? הגעת לפשרה. הוא כבר היה מוכן מצידו להתכופף. הוא יוריד את הצלם, אתה תשתחווה, הוא הוריד. אתה בא להשתחווה, אתה לא משתחווה. בחז"ל כתוב שהוא לא הסתפק בזה מרדכי. מרדכי היה עובר בשער המלך כל פעם והיה מתגרה בו. חוץ מזה שהוא חתם לו על שטר שהוא עבד שלו,
והוא כל פעם היה מראה לו שהוא עבד שלו, הוא גם כל פעם היה מתגרה לו, אומר, אני לא אשתחווה בפניך. ולא רק בגלל שאתה עבד שלי, אלא בגלל שאני יהודי, והיהודי לא משתחווה לגוי. בגמרא ובמדרשים כתוב שלעם היושב בשושן היו טענות על מרדכי. לשון הילקוט שמעוני באותה תפרש נון דלד. אמרו לו, הווה יודע שאתה מפילנו בחרב, מה ראית לבטל גורל וגזירה של מלך. אמרו לו למרדכי, אתה הולך להפיל את כל עם ישראל בגללך. הוא משנה למלך, הוא בשיא התקיפות, הוא בשיא הכוח. מה אתה עושה? אתה לא רוצה להשתחוות, אל תעבור פה. למה אתה עובר פה כל יום, מתגרה בו, הוא מתעצבן, הוא מוכן להוריד כבר את הצלם, אתה לא מוכן להשתחוות. בשביל מה אתה עושה את זה? אל תלך פה באזור. כמו שאמר הנביא לחנניה, מישאל ועזריה, חבי רגע, עד יעבור זעם, תתחבא. למה אתה צריך לעבור? אם אתה לא רוצה להשתחוות, למה אתה צריך לעבור שם ולהתגרות בו? ומרדכי ממשיך להתגרות, הוא לא נרגע, וכל פעם אומר, אני יהודי ואני לא אשתחווה בפניך. מרדכי שומע את הגזירה שהמן רוצה לגזור, הוא גזר כבר, מוכן לשקול על אוצר המלך 10,000 כיכר כסף, הוא רוצה להשמיד את מרדכי, אבל ויבש בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו. לא מתאים לו להרוג רק את מרדכי. יוד והוא רוצה את מרדכי, אז הוא כבר יהרוג את כל העם שלו, בכל 127 מדינות. הוא בא למלך ואומר לו, 10,000 כיכר כסף, אשכול על ידי עושה המלאכה, להביא אל גנזי המלך. אני מוכן לתת 10,000 כיכר כסף. אומר לו המלך, לא, לא רוצה כסף, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כתוב בעיניך, לא רוצה כסף, אתה תעשה בעם מה שאתה רוצה. הולך וגוזר גזירה להשמיד, להרוג ולאבד, ומפיל פור והגורל, יוצא לו הגורל בחודש אדר, הוא מדפיס מכתבים לכל המדינות, והשליחים יוצאים, אף אחד לא ידע את זה, כי כל האגרות היו סגורות, אבל מרדכי ידע את זה. אומרת המגילה פרק ד', ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה. מרדכי יודע מה נעשה וגם נותן צעקה. הוא קורע את הבגדים, מלביש שק, ומודיעים לאסתר המלכה, מרדכי יושב עם שק קרוע בגדים. היא שולחת לו בגדים, להחליף את הבגדים, הוא לא מקבל אותם, ואסתר לוקחת את החתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווה על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. החתך הוא המעביר את המסרים בין מרדכי לבין אסתר. שואלת הגמרא, מי זה ההתך? מי זה ההתך הזה שהיה הבלדר שמעביר את המסרים בין מרדכי לאסתר? אומרת הגמרא מסרת מגילה, ההתך הוא דניאל. ולמה נקרא שמו התך? מביאה הגמרא שני תירוצים. אחד, שכל ענייני המלכות נחתכים על פיו. הלשון מלשון חתך. כל ענייני המלכות נחתכים על פיו. תירוץ שני, שהורידו מגדולתו. חתכו אותו מהגדולה, התח משמש לשני דברים. שואלים רבותינו שאלה עצומה, גם כך וגם כך, למה עשו לו פה שינוי השם? למה הוא לא יכול לחשב, ותשלח אסתר את דניאל ההתח? למה פתאום מסתירים אותו? דניאל נעשה דמות מוסתרת. כאן אנחנו מתחברים אל דניאל, ומתחברים אל דניאל עם הצלם. נתחיל בהתחלה בעזרת השם להסבין את מה שהתחלנו בו. כדי להיכנס לעומק הדברים, נקדים דבר שאני חושב שכבר דיברנו פה פעם, ברגע שדיברנו על מצוות הצדקה, כמדומני שכבר דיברנו על זה, אבל כאן נוכל להוסיף אותו מכיוון אחר, שעומד בו כאן רבי יונוסן אייבישיץ ביערות דבש, בדרוש תדבר, לבאר את הדברים. בגמרא, במסכת מגילה, כתוב שהקדוש ברוך הוא ציווה להביא מחצית השקל, ואחד באדר משמיעים על השקלים, למה? אומר הקדוש ברוך הוא, הקדימו שקליכם לשקולו. תביאו מחצית השקל לפני שהמן יביא את ה-10,000 כיכר כסף שלו. שואל רבי יונוסן לייבישיץ, המן למה נותן 10,000 כיכר כסף? למלך אחשוורוש. אומר הקדוש ברוך הוא, תביאו תרומות למקדש מחצית השקל כדי לקנות קורבנות ציבור. הקדימו שקליכם לשקולו. לפני שהוא יביא שקלים לאחשוורוש, תביאו אתם שקלים למקדוש. מה הקשר בין שקלים למקדוש לשקלים לאחשוורוש? שאלה נוספת של רבי יונוסן אייבשיץ,
הוא אומר, כתוב שבשעה שהמן בא לקחת את מרדכי לסיבוב על הסוס, הוא מצא את בני הישיבה לומדים הלכות קמיצה. הוא שואל את התלמידים, מה זה קמיצה? אני רואה אתם כל הזמן עושים ככה עם הידיים, מה אתם עושים? אמרו לו, היום תזיין בניסן, אילו היה בית המקדש קיים, היו קרבים את העומר. היו לו קומצים מן המנחה ומביאים לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, מה זה הקמיצה הזאת? מה אתם נותנים לקדוש ברוך הוא? יהלומים ארבע קרת יהלום? אמרו לו, לא, נותנים לו סולת, ולא סתם סולת, אפילו לא סולת של חיטה, סולת של שעורים. אומר המן, בא הקמיצה שלכם, וניצחה 10,000 כיכר כסף שלי. שואל רבי יונסן אייבשיץ, מה ניצחה את מה? קמיצה שאתה נותן לבית המקדוש, זה ניצח 10,000 כיכר כסף שהולך לחשברוש? מה בכלל המשוואה שאומר המן? אומר רבי יונסן אייבשיץ, יסוד נפלא, אני אומר שוב, כבר דיברנו בו פעם אחת פרשת ראה כמדומני, כתוב ברבי יונסן אייבשיץ, שהמן רצה לתת מתנה לעניים, ועשרת אלפים כרכר כסף, זה כסף שהוא רצה לתת לעניי שושן. מה פתאום הוא רצה לתת לעניי שושן את המתנה? לצורך זה נצטרך להבין גמרא במסכת בבא בתרא. הגמרא במסכת בבא בתרא בדף ד' עמוד א' מספרת, הדברים כתובים בספר דניאל, דניאל חלם חלום, שהוא הולך לסיים את המלוכה שלו, נבוכדנצר חלם חלום, שהוא הולך לסיים את המלוכה שלו, והמלוכה שלו מסתיימת בטרגדיה, הוא הופך להיות בהמה, הוא הולך להסתובב עם כל הבהמות והחיות ביער. הוא נבהל מהחלום הזה, הוא חולם המון חלומות, זה הנבוכדנצר הזה. חצי ספר דניאל מהחלומות שלו. בקיצור, הוא חולם את החלום הזה, הוא קורא לדניאל ושואל דניאל, תגיד לי, מה עושים עם החלום הזה? זה חלום שהולך להתקיים, השם ירחם. אני הולך לסיים את המלוכה שלי בתור בעל חי, מסתובב עם כל חיות היער. אומר לו דניאל, יש פתרון אחד. 1-800-39-47-47. זה הפתרון. אם תיתן צדקה לקופת העיר תיוושע, שנאמר וחטאיך בצדקה פרוק, תן צדקה תיוושע. נבוכדנצר שומע את זה, כך אומר לו דניאל, זה הקופה שכל גדולי העיר סומכים עליהם, הוא נותן צדקה. פתח את כל האוצרות הכסף שלו, ואמר לחלק את כל הכסף לעניים. מחלקים את הכסף לעניים חודש, חודשיים, שלושה חודשים, ארבעה חודשים. מחלקים את הכסף לעניים, בינתיים עניי ישראל נהנים מהצדקה. בחלוף 12 חודשים, מדרש שמופיע, מדרש רבה פרשת משפטים, בחלוף 12 חודשים, יום אחד יוצא נבוכדנצר החוצה לעם, חוץ לארמון. אותו יום היה יום של חלוקת כספים מטעם מלכות נבוכדנצר. הוא יוצא החוצה, מוצא תור ארוך של אנשים עומדים בתור לקבל תמיכה מהאוצרות של המלך. הוא שואל את היועצים, מה זה? מה זה התור הזה? אמרו לו, אתה אמרת לפני שנה, אמרת לפתוח את הקופה, לתת ל-1-800-39-47-47. הנציגים הגיעו. הם לוקחים הכסף. אמר, אוי ואבוי, הם בתוך שנה ירוקנו את כל הקופה בכסף הזה, לסגור הכל. באותו רגע שסגרו את האוצרות, התקיים החלום שלו, הוא הפך להיות כבהמה. כך כתוב בספר דניאל, על פי ביאור הגמרא בבבא בתרא ד'. הקדוש ברוך הוא, היה לו תיינה על דניאל. למה נתת לו את העצה של וחטאיך בצדקה פרוק? למה נתת לו את הרעיון הזה? אני אמרתי לו בחלום, אתה הופך להיות בהמה. אתה נתת לו עוד אפשרות באמצעות הצדקה, שאתה נתת לו את העצה לתת צדקה, הוא העריך את המלכות שלו בשנה אחת. זה כתוצאה מהעצה שלך. כתוב בתוספות במסכת בבא בתרא דף ד' עמוד א' למעלה, אומר תוספות שהמן הלך והרג את דניאל. ותסתכלו פה בשליחויות, בהתחלה שולחים את האתך הלוך חזור הלוך חזור, ואחרי זה כבר לא מופיע האתך. אומר תוספות, איפה האתך נעלם? שהרגו המן. הוא ראה אותו משמש כבלדר להודעות בין אסתר לבין מרדכי, הוא החליט לחסל את הקשר הזה והרג אותו. כך אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, בביאור דברי הגמרא מביא את זה תוספות. שואל הספר אמונה סיתכו, הוא שואל, מה פתאום המן הרג אותו? הרי בזמן נבוכדנצר זה היה לפני 70 שנה. העצה של וחטאיך בצדקה פרוק היה לפני 70 שנה.
היה כאן ערך אפיים במשך 70 שנה, הקדוש ברוך הוא מנתין, למה עכשיו הרגו את דניאל? כך שואל הספר אמונת איתך, הוא אומר תירוץ ניפה על פי ביור רב יונס נייבשיץ. הוא אומר שמה שאמן רצה לשקול 10,000 כיכר כסף על אוצר המלך, הוא לא רצה לתת את זה לאוצר של המלך. הוא רצה לתת את זה לצדקה. למה? אמר אמן, הרי נבוכדנצר חלם שהוא יהיה בהמה. בא דניאל, אמר לו, אם תיתן צדקה, תיוושע. אז אם נותנים צדקה נושאים, אני אתן 10,000 כיכר כסף לעניים. אם אני אתן לעניים, גם אני יוושע. במה הוא יוושע? שהגזירה שלו להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, תלך. הוא רוצה לתת 10,000 כיכר כסף, למה? כדי להשמיד את היהודים. אומר הספר אמונת איתך, מאיפה קיבל נאמן את הרעיון הזה? הוא קיבל את הרעיון הזה מהעצה שנתן דניאל לנבוכדנצר. כאן בא הפיראון של הכעס שהיה לקדוש ברוך הוא על דניאל. אתה נותן עצה לנבוכדנצר וחתיך בצדקה פרוק, בגלל העצה שלך הלך המן עכשיו והציע לשקול 10,000 כיכר כסף כדי להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. לכן המן הוא זה שהרג אותו אחרי 70 שנה. אם רק נבוכדנצר היה משתמש בזה, אז זה רק לשעתו. אבל להיות וכבר המן למד עם זה, עלתה מחדש התביעה שהייתה על דניאל, ולכן דניאל נפטר. עד כאן הדברים שקשורים ליסוד שקשור לדניאל עם ההתך. נלך לנדבך אחד נוסף, ולאחר מכן נוכל לסגור את כל הכתבות. לבני חודשיים שדיברנו על פרשת וישלח, דיברנו בהרחבה רבה, יעקב אבינו שולח דורונות לעשיו. הוא שולח דורונות לעשיו, חז"ל בתורה מפרטים לפרטי פרטים את כל מה שהוא שלח לעשיו, ולא רק שהוא שלח לו דורונות, הוא גם קרא לו 8 פעמים בשם אדוני. עד שחז"ל רש"י מביא את הדברים בסוף פרשת וישלח, אמר הקדוש ברוך הוא ליעקב, היות ואתה קראת לו 8 פעמים אדוני, לכן לפני שימלוך מלך אחד בישראל, ימלכו 8 מלכים למלכות אדום. כל סוף פרשת וישלח זה מלוך המלכים שמופיעים שם. לא רק שהוא קרא לו בשם אדון, כתוב שהוא גם השתחווה לפניו, כך כתוב בפסוק, הוא השתחווה לפניו 7 פעמים. מה הוא רצה להרוויח ב7 פעמים? הוא רצה לבטל 7 תועבות בליבו, הוא רצה להוריד את 7 ראשים של רב אחא. כל זה כבר דיברנו שם בפרשת וישלח, אין טעם לחזור על הדברים. בחז"ל, במדרש הגדול כתוב, שבגלל שהוא השתחווה 7 פעמים בפני עשיו, קיבל עשיו אחיזה ב7 בתי מקדשות. איזה 7? 2 בתי מקדש, אוהל מועד, גלגל, שילה, נוב וגבעון. ההשתחוויה של יעקב בפני עשיו, ההתרפסות שלו בפני עשיו, היה לקדוש ברוך הוא תביעה על יעקב. מה אתה משתחווה בפניו? חז"ל במדרש אומרים שהייתה תביעה על יעקב בכלל בשביל מה הוא שולח לו דורונות. עשיו לדרכו היה מהלך, מה אתה שולח לו דורונות? בשביל מה אתה מתחיל איתו? שולח לו מתנות? בזוהר הקדוש הוא מלמד זכות על יעקב אבינו, והוא אומר שהוא לא השתחווה בפני עשיו. כתוב בפסוק, והוא עובר לפניהם, והוא, הכוונה לקדוש ברוך הוא עשנו ולא אנחנו, הוא זה כינוי לקדוש ברוך הוא. והוא עובר לפניהם, השכינה עברה שם, וכשעברה השכינה השתחווה יעקב בפני השכינה. כך כותב הזוהר, אותם דברים כותב הזוהר גם בפרשת ויחי, וישתחו ישראל על ראש המיטה. על מה הוא השתחווה? על המיטה? הוא ראה שכינה מלמעלה ראשותיו, אז הוא השתחווה לשכינה. שואל רחידה במדבר קדימות, אם הוא השתחווה בפני השכינה, אז מה תביעה יש על יעקב אבינו? הוא לא השתחווה בפני עשיו, הוא השתחווה בפני השכינה. אז מה אתה תובע את יעקב אבינו שהוא קיבל אחיזה ב7 בתי מקדש? אומר אחידה במדבר קדימות, זה נכון, הוא השתחווה בפני השכינה, אבל 4 הנשים שלו ו-11 ילדיו לא ידעו שהוא משתחווה בפני שכינה. מבחינתם הוא השתחווה בפני עשיו, והיה בזה מעין משהו שנקרא מראית עין. הוא השתחווה בפני השכינה, אבל הם לא ידעו, למראית עין מבחינתם הוא השתחווה בפני עשיו. רבותינו מביאים על כך סימוכין בגמרא במסכת עבודה זרה בדף י"ב. אומרת שם הגמרא שאסור לבן אדם
לשתות מים מפרסופים המקלחים מים, או ממעיין היוצא מבית עבודה זרה. יוצא מים ממעיין של עבודה זרה, הוא רוצה להתכופף, לקחת מים, אסור לו לשחוט אל המים. למה? מפני מרית עין. הוא אמנם רוצה לשתות מים, אבל אנשים רואים אותו מתכופף לקחת מים, המרית עין שהוא עושה את זה בפני עבודה זרה. ישנם פרצופים המקלחים מים, פרצוף של צלם שמוציא מים מהפה, הוא ניגש, מוציא, ניגש לשתות משם, אז זה נראה כאילו מנשק את אבוי דזורת. הוא שותה מים, אבל יש בזה מרית עין. הרי זה כל העצה שאותו מלך אמר לינוקה, לילד השביעי, הוא אמר לו, בוא תתכופף להרים את המטבע. הוא אמר לו, אני לא אתכופף. הוא אומר, אני אגיד שהתכופפת, אתה תגיד שלקחת המטבע. הוא אומר, מרית עין, לא מוכן. כאן היה חץ של מרית עין. יוצא, אומר הזוהר, שיעקב אבינו השתחווה בפני השכינה. מסביר אחידו, הוא השתחווה בפני שכינה, אבל אנשים והילדים, מבחינתם הוא השתחווה בפני איסו. והיה כאן משהו שנקרא מרית עין. בא הארי הקדוש בפרשת נוח, בליקוטי תורה, ומסביר במהלך שלם שם, לא משנה כרגע החשבון שלו, מביא הארי חשבון מה היה האיסור של ההשתחוויה לצלם בימי נבוכדנצר. מה היה ההשתחוויה? אומר הארי הקדוש, היהודים שעברו ליד הצלם של נבוכדנצר השתחוו לצלם. למה? לא בגלל האנדרטה של נבוכדנצר, אלא בגלל שהצלם היה בפיו הציד של הכהן הגדול, והכהן הגדול אמר אנוכי השם אלוקיך, אז כל יהודי שעבר שם השתחווה בפני אנוכי השם אלוקיך. הם השתחוו בפני אנוכי השם אלוקיך, אבל האנשים מסביב שהיו שם ידעו שמשתחווים בפני הצלם. איך קוראים לזה, אומר הארי הקדוש? מרית עין. הם השתחוו בפני הצלם של אנוכי, אבל אנשים מסביב לא ידעו על מה הם משתחווים. אז מבחינתם הייתה השתחווה אל הצלם של נבוכדנצר. לחץ הזה קוראים מרית עין. שאלו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי את רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה נגזרה גזירה? אמר להם, תגידו אתם. אמרו, מפני שנהנו. אמר להם, אם ככה שבשושן יהרגו, שבכל העולם אל יהרגו. אמרו לו, נו, אז תגיד אתה. אמר להם, מפני שהשתחוו לצלם בימי נבוכדנצר. שאלו אותו, אם ככה, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מבטר להם, השתחוו לצלם בימי נבוכדנצר, איך הקדוש ברוך הוא מבטר להם מעריך אף? אמר להם, הם לא עשו אלא לפנים, אבל הקדוש ברוך הוא לא עשה אלא לפנים. הם עשו בפנים, הם לא האמינו בצלם, הם לא האמינו באנדרטה, אלא מה, עשו את זה רק כלפי חוץ. גם הקדוש ברוך הוא העניש אותם רק כלפי חוץ. כי הרי זה לא הייתה גזירה, הרי תוך כדי המשתה שנהנו במשתה של אחשוורוש, כבר הקדוש ברוך הוא מעמיד את אסתר המלכה במשתה. תוך כדי העונש הוא כבר מביא את הרפואה. יוצא שכל העונש לא היה אלא לפנים. אז הם אלה, גם החטא היה רק לפנים. השתחוויה לצלם בימי נבוכדנצר, אומר הארי הקדוש, גם היא הייתה חטא שרבותינו קוראים לו מרעית עין. לאחר שני ההקדמות האלה, נוכל לחזור אל דברי רבותינו, כפי שמופיע בכמה וכמה ספרים. הראשונה שבהם בספר הגלגולים למערם בפירש בפרק סמך ג', גם בחידה במדבר קדמות במערכת מם בשם ספר ערכי הכינויים למקובל האלוקי רבי משה זקוטה, כותבים שניהם רעיון נפלא שהזכרנו אותו בפרשת וישלח בקיצור. לקדוש ברוך הוא אנחנו שוב צריכים להיזהר בלשוננו כשמוציאים את המילים הללו, אבל כך מביאים רבותינו, שהקדוש ברוך הוא הייתה לו תביעה על יעקב אבינו, עד רבה, בגלל הדרגה של יעקב. כי הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, בגלל שמדובר כאן באדם שכולו לבן, שכל נקודה שחורה, אפילו הקטנה ביותר, בולטת לעין, דווקא אצל יעקב באה התביעה. מה הייתה התביעה? יעקב אבינו השתחווה לעשיו, הוא השתחווה לשכינה. הוא השתחווה לשכינה מחד גיסא, אבל האשתו והאנשים והילדים ראו שהוא השתחווה לעשיו. אז היה כאן מרית עין. ליעקב אבינו היה עוד דבר. ליעקב אבינו היה טענה נוספת, הוא הלך בשליחות אמו לקבל את הברכות. הוא הלך בשליחות אמו לקבל את הברכות, הוא הלך מחופש.
הוא בא מחופש, וזה קשור נושא שקשור לפורים, אבל בעזר השם בלי נדר פעם אחרת תעמוד בזה, הוא הרי קיבל את, את הברכות בתחפושת של איסוף. הוא היה האדם הראשון שהתחפש, הוא לבש את הבגדים של איסוף, ובאמצעות זה הוא קיבל את הברכות. הוא ניגש לקבל את הברכות, ואבא שלו שואל אותו, תגיד לי, אתה איסוף? אומר לו, אנוכי, איסוף בחורך. מקבל את הברכות, הולך החוצה, איך שהוא יוצא, נכנס איסוף. איסוף נכנס, הוא אומר לו, אבא, יקום אבי ויוכל מצד נו. אומר לו, יצחק אבינו, מה אתה רוצה? בירחתי מישהו כבר. בא אחיך במרמה ויקר ברכתך. איך ששומע את זה איסוף, הוא מתחיל לצעוק, ויצעק צעקה גדולה. אומרים חזל, הצעקה הזאת שהוא צעק, יש עליו תביעה בפגיעה של בן אדם לחברו. אמנם כל מה שהוא עשה, הוא עשה בשליחותה של רבקה, ורבקה אומרת לו, התאמר לי בנבואה, כמו שמביא התרגום, אבל ינקב הובינו בדרגי שלו, נצווה על הצער שהוא צייר את איסוף. חזל אומרים שאיסוף הוריד שני דמעות, והשלישית נתקעה לו בעין, לא ירדה. ועד היום אנחנו סובלים מהדמעות האלה של איסוף, כך כתוב בחזל. על ינקב הובינו, אומרים המפרשים, היו שני טענות, האחד, למה ציירת את איסוף, השני, למה השתחוות בפניו. כותבים המפרשים, ניצוץ מיעקב היה צריך לרדת לתקן את שני הדברים הללו. ומי הוא האדם שנבחר לזה? האדם שנבחר לזה הוא מרדכי היהודי. מרדכי היהודי הוא האיש שנבחר לתקן את יעקב אבינו, והמן הרשע בא במקומו של איסוף הרשע. איסוף הוא המן. ומרדכי הוא יעקב. שניהם יורדים בתחפושת חדשה. עד עכשיו הם היו יעקב ועשיו, עכשיו הם מרדכי והמן. המן הוא ודאי שהוא עשיו, כי חז"ל אומרים, הליתן אינה מין, ראשי תיבות המן. הליתן אינה מין, זה המן. מין האדום הזה, גם כן המן. איפה שאתם לא מסתובבים, בכל הבקשות שלו, עשיו קשור להמן. מרדכי קשור ליעקב אבינו. מביא בעל הטורים בפרשה סבאי שלך. מבקש יעקב אבינו, הצילני נא מיד, הצילני נא מיד, ראשי תיבות המן. אומר בעל הטורים, הצילני נא מיד, תציל אותי מהמן. כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא ויקני אם על בנים, לא עכשיו. בעתיד הוא יגזור גזירה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, אם על בנים. תציל אותי מזה, מבקש יעקב אבינו. כשאני צריך לעזור פעם נוספת, לתקן את מה שעשיתי, תציל אותי מידה של המן. הוא יורד כאן, והמן עולה לגדולה, והמן מוציא גזירה להשמיד, להרוג ולאבד. את מה הוא הולך להשמיד ולהרוג ולאבד? את כל היהודים? מרדכי נודע לו מזה. המרדכי הוא הגלגול של יעקב. מה הוא עושה? קורע את הבגדים. ומה הוא עושה? ויזעק זעקה גדולה. עכשיו הוא מחפר על הצעקה שצעק איסוף. אתה גרמת לא לצעוק, עכשיו אתה צועק. בכך תיקנת את הצעקה של איסוף. יעקב אבינו השתחווה לאיסוף. הוא השתחווה לאיסוף כי הוא ראה את השכינה, אבל היה כאן מרית עין. היה כאן מרית עין, מרית העין הגיע לתיקונו. איך? עומד המן ואומר תשתחווה לי. אומר אני לא משתחווה בפניך. הוא הולך, הוא שם על עצמו צלם. אומרים לו השליחים, הוא יוריד את הצלם, תשתחווה. אומר יעקב, גם אם הוא יוריד את הצלם, אני לא יכול להשתחוות. למה? כי אם אני אשתחווה כשהוא הוריד את הצלם, אנשים לא יודעים שהוא הוריד את הצלם. אנשים יודעים שהוא הולך עם צלם. ואם הם יודעים שהוא הולך עם צלם, אז אני משתחווה בפני עשיו. אני משתחווה בפני המן. המן מבחינתם עדיין הולך עם צלם. הם לא ידעו. איך קוראים לחטא הזה? מרית עין. כל מה שבאתי כאן, באתי לתקן את המרית עין. אומר לו מרדכי, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, גם על העתיד. לא כתוב, לא קרה ולא ישתחווה. אני לא יכול להשתחוות לפניך. א' כל, כי אני צאצא של בנימין, שבנימין לא ישתחווה, וב' כל התפקיד שלי, לתקן את מה שעד השתחוויתי. אם ככה אומר לנו רבי שמעון בר יוחאי, אתה יודע מפני מה גזירה גזירה, להשמיד, להרוג ולאבד. הגזירה היא מפני שהשתחוו לצלם בימי נבוכדנצר. שם אומר הארי הקדוש, ההשתחוויה הייתה למרית עין. הם לא השתחוו באמת.
הם השתחוו בפני הציץ, הציץ שאמר אנוכי השם אלוקיך. אבל אנשים מסביב לא ידעו, מבחינתם ההשתחוויה הייתה אל הצלם של נבוכדנצר. מרדכי אומר, אני לא קורע ולא משתחווה. אם אני לא קורע ולא משתחווה כי יש מרית עין, אני מתקן גם ההשתחוויה של השתחוויתי בפני עשיו, גם את ההשתחוויה בימי נבוכדנצר, את שניהם אני מתקן. לכן בסיומה של המגילה, אנחנו גומרים לקרוא את המגילה, כולם שרים בחדווה רבה, שושנת יעקב צהלה ושמחה, בירותם יחד חלת מרדכי. למה לא שושנת אברהם? למה לא שושנת יצחק? למה דווקא יעקב? כשמרדכי היה על הסוס, וכולם ראו שמרדכי צדק בזה שהוא לא נתן להשתחוות, הוא אומר, אני לא משתחווה. אני לא משתחווה, ואני לא ישתחווה גם לא בעתיד, כי כל מה שבאתי פה לתקן, את מה שאז השתחוויתי, והיה כאן מרית עין. בשעה שהוא בא אל תיקונו, הוא כבר היה על הסוס, וראו שהוא צדק שהוא לא השתחווה. הוא נמצא על הסוס עם תכלת מרדכי, כל אלה שטענו עליו, אתה הולך להמית עלינו כליה. עובר מרדכי הלוך וחזור מול המן, אומר לו, אני לא משתחווה, כי אני יהודי. למה? כי אני באתי לתקן פה את ההשתחוויה הזאת. אם באתי לתקן, אני לא אכרע ולא אשתחווה. גם לא בעתיד אני לא אשתחווה לפניך. כי התפקיד שלי לתקן ההשתחוויה של יעקב אבינו. בשעה שהסתיים העניין ומרדכי היה על הסוס, אנחנו שרים שושנת יעקב צהלה ושמחה. כי השושנה של יעקב באה אל תיקונה. יעקב אבינו בא אל תיקונו בזה שהוא לא השתחווה בפני המן, ובכך הוא תיקן את התיקון שהיה גם בימי יעקב וגם בימי נבוכדנצר. אומרים רבותינו, זה מה שנאמר, עת צרה היא ליעקב. שיעקב היה בצרה בגלל ההשתחוויה, שהוא השתחווה בפני השכינה, אבל האנשים ראו שהוא השתחווה בפני עשיו. יעקב אבינו גרם צער לעשיו, בכך שהוא גרם לו לצעוק, עת צרה היא ליעקב וממנה יבשע, וממנה אותיות ומהמן יבשע. מהמן באה ישועה ליעקב אבינו, כאשר מרדכי לא קרא ולא השתחווה, וכך הגיע המן, כך הגיע מרדכי אל תיקונו, כך הגיע יעקב אל תיקונו על ידי מרדכי. זה היסוד שמצאנו כאן בפרשה, לחבר את בגדי הכהנים, בגדי הכהן הגדול, הציץ, הבגדים של לבש אחשוורוש, כל זה קושר אותנו יחד בעניין הזה של התיקון שתיקן מרדכי את יעקב אבינו. לפני שאנחנו מסיימים את השיעור, לומר אולי שניים, שלושה מילים בקשר ליום הפורים הבא עלינו לטובה. ידוע לכולם, מצוות החג, משלוח מנות, מקרא מגילה, סעודות החג, מתנות לאביונים. אבל ישנו יסוד נוסף, והוא יסוד עיקרי מאוד בפורים. והיסוד העיקרי שיש בפורים זה היסוד שקשור דווקא לנושא של תפילה. היום הוא יום קצר, לאורך ריבוי המצוות שיש בו, היום הוא יום קצר, אבל צריך לדעת שהיום הזה הוא יום מסוגל מאוד מנושא של תפילה, וצריך לדעת לא לאבד את הזכות הזאת של תפילה. אני רוצה ברשותכם להקריא קטע אחד מתוך דברים שכותב בעל קו היושו במזמו בפרק צדיק זין. הוא מתחיל ביום תענית אסתר. יום תענית אסתר הוא מסוגל מאוד, שיקובל תפילתנו בזכות מרדכי ואסתר. וכל מי שצריך רחמים על איזה דבר, שהוא צריך להתפלל, ייקח פנאי לעצמו ביום תענית אסתר, ויאמר תחילה מזמור חבט שבתהילים, למנצח על הילד השחר, ואחר כך ישפוך שיחו לפני השם, ויבקש בקשתו, ויזכיר זכות מרדכי ואסתר, אשר בזכותם יאתר לו הקדוש ברוך הוא, ויפתח לו שערי רחמים, ותקובל תפילתו ברצון. יום תענית אסתר הוא יום של רצון ואהבה, ולכן מסוגל יום זה שיתקבלו בו התפילות. כי לא רק לאסתר המלכה הושיט המלך מלכו של עולם את שרבית הזהב, אלא לכל אלו המתחברים איתה, דיינו עדת ישראל השרויים בגלות וסובלים צער למען כבוד שמו, ובוודאי על ידי אמירת סליחות ותפילות אנו מעוררים זכות מרדכי ואסתר ביום הזה. עד כאן דבריו של בעל הקו היושו. בספר נתיבות שלום של האדמור מסלונים, בעל הנתיבות שלום מסלונים, הוא כותב יסוד שאני חושב שזאת מרגלית נפלאה שפשוט חבל להפסיד אותה. הוא כותב,
והימים הללו נזכרים ונעשים, כך מסתיימת המגילה, בכל דור ודור, ובכל משפחה, משפחה ועיר ועיר. כותב על הנתיבות שלום מסלון עם יסוד נפלא, והימים הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרם. כותב בנתיבות שלום מסלונים, המגילה הזאת שנקראת מגילת אסתר היא מגילה שמדברת לכל אחד ואחד מאיתנו. כותב בנתיבות שלום, אין לך יהודי שאין לו מגילת אסתר פרטית משלו. לכל יהודי יש שעה של אסתר פנים, אחד בפרנסה, השני בחינוך ילדים, השלישי בשלום בית, הרביעי בבריאות, החמישי בילדים, כל אחד בשידוכים. אין לך יהודי בעולם שאין לו שעה של אסתר פונים. עמדה אסתר ליד בית הצלמים וצעקה, קיילי, קיילי, למה עזבתוני? כך מופיע במסבור חבד בתהילים. היא צעקה, ריבונו של עולם, למה עזבת אותי? כי כל יהודי יש לו שעה שהוא מרגיש שהקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו ממנו. הוא מתפלל ולא נענה, הוא זרקו אותו מעבודה, שום דבר שהוא עושה לא הולך לו, הוא מרגיש של אסתר פונים. אומרת לנו המגילה, והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, שלא תחשוב שזה היה פעם. קיילי, קיילי, למה עזבתוני? יש לכל אחד, בכל דור, בכל משפחה, בכל מדינה ובכל עיר. וכמו שהקדוש ברוך הוא הושיע את אסתר בזכות תפילות, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו, צומות ותפילות לא שווים ריקם, וזה אנחנו שרים בפורים, וכל כוי וכל לא יבוישו. אדם שמקווה הוא בוטח בקדוש ברוך הוא, שידע הוא לא יתבייש, הקדוש ברוך הוא יענה לתפילתו. זה יסוד הפורים, זוהי השמחה הגדולה שיש ליהודי בפורים. בכל מצב, בכל מקום, הוא מחובר לקדוש ברוך הוא לנצח. מי שיתפלל כראוי ביום הזה, יראה לבסוף שהקדוש ברוך הוא מושיט לו את שרבית הזהב, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. מהרה מנקה שאומר, אתה הקדוש ברוך הוא חוזקות ישראל.